אחרי דברי השר הצבעה שמית לבקשת האופוזיציה בחוק הראשון. אדוני היושב-ראש, חברי הכנסת, קודם כל חברת הכנסת תומא סלימאן, שמעתי אותך ואת חבר הכנסת ווליד טאהא על כך שאתם מלינים שראש הממשלה והממשלה בכלל רוצה בעצם להפעיל את השב"כ על מנת שגם הוא יפעל בכל הנושא של הפשיעה, של ארגוני הפשיעה בחברה הערבית. לא הבנתי מה מפריע לכם, חשבתי שאתם שקרו כפיים. אתם רק שומעים מילה שב"כ, אתם מתחלחלים, למה? זה מזכיר לכם את דגל מדינת ישראל? לא הבנתי. הרי אתם מבינים שבלי זה כל החברה קורסת, היהודית, הערבית, הכל. אז כל האמצעים כשרים, נראה לך, דרך אגב, הרי ברור לכם, אני קראתי באחד העיתונים שיש משפחות פשיעה בני אלפי אנשים. זה אף פעם לא היה בחברה הישראלית, לא יכול להיות דבר כזה. יש פה אירוע דרמטי שחייבים לטפל בו, אז תמיד אתם רוקדים טוויסט. אתם מתלוננים ולא מחצים את הקרקע למשטרה. אתם מתלוננים ולא משתפים פעולה עם הרשויות. אז תחליטו מה אתם רוצים. אבל דרך אגב, כאן לדעתי זה גולש בכלל לכל החברה. הנושא של הפרוטקשן זה דבר שחייב להיות מטופל ביד הכי קשה שישנה. הפרוטקשן מוביל לכל שאר האלימות, לרצח, להכל. הכל מתחיל מסיפור הכסף. וכשיש לך ארגון שיש בו 1,000 חיילים, הרי אתה צריך להביא לו משכורות. ועכשיו מאיפה אתה מביא לו את המשכורות? ברור שאתה לא הולך לעבוד בבניין. ברור שאתה בעצם פועל באמצעות ומארגן את כל הכספים באמצעות פרוטקשן, סחר בסמים, סחר בנשק. זה כל הסיפור, ההשתלטות הכוחנית הזאת על מדינת ישראל, כולל על גופים ציבוריים, רשויות. רשויות משלמות פרוטקשן מהפחד. אז אתם שואלים, למה אנחנו רוצים להכניס את השב"כ? מה זה משנה את מי מכניסים? העיקר לפתור את הבעיה. אני מצפה ממך, מנסור עבאס, מכולכם, דרך אגב, אני מצפה שכל האמצעים, ומבחינתי שיכניסו גם את הצבא, גם את חיל האוויר, לא משנה לי, אני רואה את זה יותר גרוע מארגוני טרור, אני רואה את זה יותר גרוע, לתוך החברה. אז לא, אני שמעתי מה הם אומרים. לכן אני אומר, רבותיי, אני מצפה כאן באמת מכולם לבוא ולהתלכד סביב הנושא, וכל האמצעים כשרים כדי לעצור את ארגוני הפשיעה, כולל מעצרים מנהליים, אני אומר לך, כולל הכל, זה לא חשוב. בגלל שאני, כפי שאמרתי קודם, פרוטקשן ואלימות בהיקפים האלה באמצעות ארגוני פשיעה, זה לא איזה גנב קטן. זה מחלחל לתוך החברה וגורם לריקבון אמיתי לכל אורך השדרה. ואם אתה לא עוצר את זה, הלכה חברה, לא משנה, הערבית, היהודית, כולם. לכן אני מצפה ממכם לבוא באמת, לשלב זרועות, וכל ארגון שבא וכל זרוע ממשלתית שבא ותורמת לעניין, בוודאי אנחנו מכבדים את זה ורוצים את זה. זה אפרופו רק לגבי הנושא הזה שהתיארת ושמעתי. אני, מנסור, אני רוצה לספר לך איזה סיפור. אני רואה לא מזמן, יש שדרן בשם אברמוביץ', אתה מכיר אותו? אמנון אברמוביץ', אתה מדליק ערוץ 12, הבן אדם כבר איזה בערך 30 שנה משקר לסיפור כמעט כל ערב. מספר בטלוויזיה חבר הכנסת אלמוג כהן שאני פיטרתי את עורך דין אקווה או אקווה. אני ראיתי את הבן אדם הזה פעם אחת, לא פיטרתי.
מה קרה? הוא מונה להיות יושב-ראש מה שנקרא רשות הגזענות לתקופה של 6 שנים. בינואר הסתיימו לו 6 שנים. החליט שר המשפטים דאז, אני בכלל לא הייתי בעניין, להאריך לו בעוד 0.5 שנה. הוא אומר, אמנון לברוביץ' רוב חוצפתו, כבר אמרו חז"ל, חצי מהאמת גרועה מהשקר, זאתי תעשיית השקר, ככה הוא פמפם, כל יום, עם הפנים הרציניות, שחק אותה איזה אינטלקטואל, שאני פיטרתי אותו. אתה שקרן, מר אברמוביץ', אתה נוכל קטן, אתה גונב דעת, אתה לא מכיר את הפרטים, ואפילו לא שאלת אותי, ואז אולי הייתי באמת מאיר את עיניך בפרטים שהיו שם. עצם העניין שעובד מדינה בא אליך וגם משקר לך בפרטים לגביי, זה כשלעצמו עבירה חמורה מבחינתו. אלה העובדות, רק שתדע, אני מעולם לא משקר. בחיים שלי לא שיקחתי, בוודאי לא ביודעין. אבל אני רוצה... זה לא קשור, אני רק אומר, זאתי תעשיית ההינדוס בכל דבר. הם מביאים את השם, השם אמיתי. כל הפרטים, רובם שקריים, אבל מה זה משנה? מייצרים עלילה בטלוויזיה. עכשיו, אני לא רואה טלוויזיה, לא ראיתי את זה. רק לפני איזה יומיים מישהו סיפר לי על זה. עכשיו אני רוצה, רבותיי, לדבר על מה שראיתי בעצם לא מזמן בנאום של אהוד ברק. אני שומע אותו בריאיון, את שומעת? השרה מירי רגב, אנחנו שומעים את ברק. אני שומע אותו במקרה היום בסרטון, מזדעזע. הבן אדם לדעתי הלכה לו הקסדה. בן אדם בגיל 80 כבר התחיל לאבד באמת את המציאות. דרך אגב, בלי קשר למה הוא עשה בעבר, מה זה קשור? הבן אדם אומר היום בטלוויזיה צריך לצאת למרי אזרחי. שואל אותו הכתב, מה אתה מתכוון? הוא אומר, רבותיי, לא לשלם מיסים, לחסום את כל הרחובות, לסגור את שדה התעופה, להשבית את כל המשק, ואני גם לא רוצה לספר לכם על כל התוכניות. אני בשוק. איך היועצת המשפטית לממשלה, הרועצת של גדעון סער, האישה מטעם, שלדעתי לא יכולה להיות יועצת משפטית במחלקת החנייה בעיריית ירושלים, לא שולחת עכשיו את המשטרה לעצור את האיש הזה. אני רוצה לספר לך, מר איזנקוט, אתה יודע, היה אירוע לפני מספר שנים. להנמיך את הטונים, חברים. היה טקס חיילים מצטיינים בבית הנשיא. היה סמן מצטיין מחיל השריון, קוראים לו חננאל דיין. זה היה אחרי הגירוש, אחרי ההרס של הזה. בא לבית הנשיא, קיבל את האות, לא רצה ללחוץ את ידו של מר חלוץ, היה רמטכ"ל. הצבא נקט נגדו באמצעים, הנשיא נזף בו, אלעזר שטרן ניגש אליו, אמר לו תחזור בך. למה? בגלל שהוא אמר לו, כשאני מסתכל עליך, אני נזכר בדחפורים שהרסו את הבית של סבא שלי. זה אסור. אבל כשאתה שומע היום את מר ברק, את שני הברקים, תמיד אני אומר, אחרי הברקים באים הרעמים. שני אנשים שצריכים לשבת לטעמי ובצוהר, גם אהרון ברק וגם אהוד ברק. מסיתים את כל מדינת ישראל, מסיתים להפיכה, מסיתים לכאוס. איך הם יושבים בבית? אני לא מצליח להבין. אני לא מדבר על החבר של הפדופיל שביקר אצלו בבית 30 פעם, ואני רוצה לזקוף לזכותו, אני מניח שהם קראו תהילים. אני מניח, עברו על פרקי התהילים. הלך עם כובע גרב, מה מספר היום? היה 14 מעלות פארנהייט, אתה יודע מה זה? זה קור! הוא כמעט נכנס בעמוד מרוב שהעיניים שלו נסגרו. הוא חושב שכולם מאבלים.
אני לא מדבר איתך על זה כשהוא היה שר הביטחון, אשתו הוציאה כרטיסי ביקור להיות המאכרית שלו. אני לא מדבר איתך שנחת אצלו בחשבון 10 מיליון שקל ואף אחד לא יודע עד היום ממה. עשה עבודה מחקרית לקרן שמחלקת מלגות. נראה לך אם אמסלם דוד יש לו בחשבון 100,000 שקל. לא, עוצרים אותי, שואלים אותי מאיפה המקור. תבינו, אלה האנשים, אני בז להם. הם לא רואים בנו כאנשים לגיטימיים, ולכן הם לא אכפת להם להחריב את המדינה. זה חלוץ, זהו, אני שומע את גלעד שר. ספר, היום. עוד לפני הבחירות הם התארגנו קבוצה, עוד לפני שבאנו, הקמנו ממשלה. לפני שהקמנו את הממשלה, הם הלכו, ישבו, אמרו צריך לגייס כמה עשרות מיליוני שקלים. כמה עשרות מיליוני שקלים. כדי מה? כדי שהממשלה הזאת תיפול. אני שומע אותו דומר, איך השבק לא מפרק את הממשלה, הם פועלים נגד אושיות הדמוקרטיה. השבק! דרך אגב, רוב המפקדים לאחר שיצאו מהשב"כ איתו בהפגנה. תבינו לאן הגעתם. תבינו את גודל השבר שאתם נמצאים בו. זה לא יאומן. ממשלת ישראל נבחרה על ידי 64 מנדטים, אצבעות בכנסת, ואתם לא מוכנים לקבל את זה. לכן אני אומר לכם, רבותיי, היות... ואני צריך לסיים. אני שומע את מר דרוקר, חבר, השר קרעי, מה אומר? מראיין את אותו אחד, פרופסור אחד, שהזמינו את רוטמן. עליזה, את רוצה לנהל אותי? את רוצה לנהל אותי? אז תני לי... אז מספיק. אז אני אומר, אני רואה היום את מר... את דרוקר מראיין את הפרופסור שבעצם הזמין את חבר הכנסת רוטמן ואומר לו כאי לישנה. ההוא מגן על הזכות של רוטמן לדבר, אז הוא אומר לו ברמה האמוציונלית, אני שמח שעשו לו את זה, אני מודה, אתה חש כמוני, מדוע אתה מגן עליו? יענו, ברמה האמוציונלית הוא מרגיש טוב שזרקו את השר, כיסחו אותו. כן, זה האבירים, ברמה האמוציונלית, יש לו שנאה תאומית, זה הכוונה. לא מתביישים, אני בז לכולכם. תודה רבה לשר.